קצרים מאוד, ואני ביקשתי אתכם, ואני עוד פעם אזכיר לכם. אני לא מאחל לאף אחד, אבל פעם בחודש, כדאי לכם, פעם בחודש, לקיים מצווה אחת. גם פעם בחודש. נו, ביקור חולים. פעם בחודש, רק. אפילו זה לא. אתם יודעות מה? ברוך השם, יש לנו בקהילה חסד מאוד גדול, כשנולד בן או בת, ברוך השם, מביאים חבילה, מביאים אוכל, נולדות. אחד, הולידה, את יודעת מה? תלכי לבקר בבית חולים. כשאת שמה כבר, תלכי בכל המחלקות. רואים נשים צעירות, רחמון עוצם, עם סרטן. השם ישמור. רואים ילדים חולים. לי זה לא נקרה. מה, עשית חוזה? השם ישמור. הכל, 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 שבורך יכול לסבול, אבל לא ניוב. ניוב זה הדבר הכי חמור. בשביל זה, הקדוש ברוך הוא מחה את העולם. היה לנו עכשיו לשנועיים, פשוט בראשית. הוא מחה את העולם. ניוב זה הדבר הכי גרוע, זה שובר בתים. מה יהיה כבר? אני אסתכל בזבל. חזרתם בתשובה לברוח מהזבל, ואתם חוזרות להביא את הזבל חזרה בבית. איפה הצניעות? זה צריך להיות צניעות, מה האישה צריכה להיות צניעות? מה זה אני מדבר עם כל גבר? חכמי הקדושים אומרים היה שלוימיס בעז דברי, היא הייתה היחידה מכל רבבות רבבות נשות ישראל, בזכותם נגלנו ממצרים, ובשביל אישה אחת, היא עשה את כל הבעיה הזו. מה זה אישה שדבר עם גבר זר? רציתי לשאול, תאמר, יש לך בלב, תדברי עם בלב, בלי, בלי ככה, בלי ככה. לכן אני מאוד מאוד מבקש אתכם, תראו להתחזק בעניין צניעות, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, שכבר ביחד נזכה לקבל פני משיח צדקנו, ואני מבקש אתכם עוד פעם ועוד פעם, תמשיכו להתפלל עליי, שיהיה לי כוח, ושכבר נזכה ביחד לקבל פני משיח. But one God above, when you feel pain, when you rejoice, no, השם אלוהינו, השם אחד. Deep within the iron gate, far from the stench of war and hate, he knew that of a world gone insane. You must believe us, he was told, our faith alone can save your soul. Please let us heal your wounds and ease your pain.